אני אראה באיזה קלות אפשר לקחת מסרגה בכל גודל. במקרה הזה לקחתי מסרגה מספר 10 קצרה שמגיעה עד לפה, ולהעריך אותה לגודל של מסרגה טוניסאית. לי יש מסרגה טוניסאית בגודל 4, ורציתי לסרוג את תפר הצמות הזה בתפר הטוניסאי, שהתפרים יצאו גדולים ומעובררים ולא צפופים, מאחר ותפר צמות יוצא מאוד מאוד צפוף ואטום. אז אני אראה לכם עכשיו באיזה קלות עם נייר דבק, נייר ניילון נצמד ומקלות סינים של אוכל סיני, אפשר ליצור בבית מסרגה טוניסאית בכל גודל. בחרתי במסרגה מספר 10 ולקחתי מקלות צ'ופסטיקס. מה שצריך לעשות, לחבר את הקצה המעוגל של המסרגה, הקצה שלו סורגים איתו, לקצה הדק של המקלות הסינים. אני לוקחת בערך חותכת משהו כמו 6 סנטימטר של נייר דבק, לוקחת את המסרגה ומצמידה חצי מהגודל של נייר הדבק למסרגה ממש בפינה, בצורה כזו. אני לוקחת את המקלות הסינים ועושה איתם בדיוק את אותו הדבר, מצמידה את החלק הדק של המקלות הסינים לקצה של נייר הדבק. מה שנותר לי עכשיו לעשות כדי לחבר אותם ביחד זה פשוט לגלגל. ולתפוס אותם ביחד. כמובן שאני מהדקת כמה שאני יכולה. כשתרצו לחזור לסרוג עם המסרגה בצורה רגילה ולהיפטר מהצ'ופסטיקס, פשוט חותכים את הדבק בלי שום בעיה. עכשיו מה שצריך לעשות זה ליצור כאן בקצה אזור רחב יותר, עגול יותר, כדי למנוע מהתפרים ליפול. אני לוקחת חתיכה נוספת של נייר דבק ואותו אני אהפוך לכדור בצורה כזו, ממש לקבצ'צ' אותו. את הכדור הזה אני אצמיד עם חתיכה נוספת של נייר דבק פה לקצה. אז לקחתי חתיכה נוספת של נייר דבק, את הקצה הרחב של הצ'ופסטיקס, ואני מניחה, תופסת את הנייר דבק, לוקחת את הכדור שיצרתי לפני רגע ופשוט עוטפת אותו בצורה כזו. זה יוצא קצת מחוספס, זה בסדר. כל עוד המטרה היא שהתפרים לא ייפלו, אז אין עם זה שום בעיה. כמה שיותר מחוספס, ככה התפרים לא ישתחררו מהמסרגה. עכשיו, כדי להחליק את המעבר, סוף סיימתי. כדי להחליק את המעבר פה של הדבק, כדי שהתפרים לא ייתקעו על נייר הדבק, כי זה מה שקורה, אני עוטפת בנייר ניילון שקוף את המסרגה ואת המקלות ביחד. אני מרימה את הנייר השקוף. פשוט עוטפת. בצורה כזו, מגלגלת. חותכת את היתרה. אופה. וממש נותנת מעיכה טובה.
וכעת כשתסרגו עם המסרגה הטוניסאית החדשה שלכם, הצמר שתסרגו איתו יחליק בקלות על גבי הניילון הנצמד. תוכלו לסרוג עבודות מדליקות ויפות עם תפר טוניסאי. כדי ללמוד איך סורגים תפר צמות, אפשר להיכנס לאתר קרושה סקול, ובדף אינדקס תפרים תוכלו למצוא תפרים נוספים שניתן לסרוג עם מסרגה טוניסאית, ותוכלו להתחיל לסרוג בהנאה. סריגה מהנה.